אני ילד ירוק. מי יהיו הילדים הירוקים של סבבה? כן, מי יהיו הילדים הירוקים של סבבה? אנחנו ממשיכים להכיר את המתמודדים בתחרות הילד הירוק. שוחחנו כבר עם יובל מרקו מבית הספר צופה שרון באלפי מנשה, מתמודדת מספר 1. עם שי חכון מבית הספר תפוז בפרדסיה, מתמודד מספר 2. עם ניר הירש מבית הספר נווה דליה בראש העין, מתמודדת מספר 3. עם רז עומרי מבית הספר איתמר בנתניה, מתמודד מספר 4. עם אילי וייס מבית הספר בני עטרות, מתמודד מספר 5. עם עדי פלח מבית הספר אילן רמון בנתניה, מתמודדת מספר 6. עם ירון גיטלמן, גם הוא מנתניה, אך מבית הספר הרצוג, מתמודד מספר 7. עם דניאל ניר מבית הספר בית יצחק, מתמודד מספר 8. עם הדס ורסנו מבית הספר ארזים בתל אביב. עם עמית מנדלר מבית הספר יוחנני בהרצליה. בשבוע שעבר דיברנו עם מתמודד מספר 11, עמית שטיינברג מבית הספר היובל ברעננה. והיום אנחנו רוצים להכיר את מתמודדת מספר 12 בתחרות. שלום לנועה כהן שחר, תלמידת כיתה ה' בבית הספר אביב בתל אביב. שלום. מה העניינים? בסדר גמור. מצוין, אז אחרי הפתיח הארוך הזה, בואי תעשי לנו היכרות עם בית הספר אביב, שגם הוא בית ספר ירוק. איך בא לידי ביטוי הירוק אצלכם? אנחנו ממחזרים מי מזגנים להשקיית צמחים בבית ספר. מי מזגנים? כן. נהדר, איך אתם אוספים את מי המזגנים? בצינורות לתוך מחל גדול, ומהמחל הוא מובל בצינורות גם לצמחים. נהדר, ואני שמעתי גם שאתם אוספים מי גשם. כן, בשני מחלים בכניסה לבית הספר. גם הם היו יודעים להשקיע צמחים. נהדר, אז היו לכם הרבה מים אחרי הגשם האחרון שהיה לנו כאן. נכון. אז המחלים מלאים. נכון, בהחלט. יפה, זה ישמש אתכם בכל התקופה הקרובה. אני מקווה. בטוח. מה עוד יש אצלכם בבית הספר? יש לנו קומפוסטר שכאשר ילדים מסיימים את הפרי שלהם, הם את הקליפה ואת השריות מהאוכל הם שמים שם, וכאשר נאסף כמות גדולה של כל הפסולת הרטובה בעצם. כן. עושים שכבה של עלים ושל קרטונים מהסביבה, ואז עושים עוד שכבות כאלה עד שזה מגיע לסוף, ונותנים לזה הרבה זמן, ואז זה נהיה דשן. ובדשן אתם בוודאי משתמשים? כן. כדי לדשן את הגינות שלכם? כן, יש לנו גינת ירק וגינת תבלינים, שבדיוק התחלנו לנטוע כי זה ט"ו בשבט. בהחלט. אנחנו מקווים שהם יצמחו והדשן יעזור. יפה, מה עשיתם אגב לכבוד ט"ו בשבט בבית הספר? בכיתה שלי כל אחד הכינה לב של ברכות לט"ו בשבט וליום המשפחה. יפה. והמורה הכינה עץ גדול ונתלה את העלים בקרב העץ. נחמד, מה עוד עשו בבית הספר? ילדים חתכו בקבוקים לשתיים, מילאו באדמה וזרו זרעים בתוכו. שימוש חוזר בבקבוקים, נהדר. כן. יפה מאוד. אז ספרי לי עכשיו, אחרי שהכרנו את בית הספר אביב, בתל אביב, אני נורא אוהבת את זה, לאיזה נושא בתחום הסביבה את מתחברת במיוחד? למחזור. למחזור? מה מעניין אותך במחזור? התהליך עצמו של המחזור, איך לוקחים מוצר קיים והופכים אותו למוצר חדש. שזה תהליך בהחלט מעניין. אחרי זה תהליך מחזור של מוצר עקבת, למשל? אני וכיתתי ביקרנו בחיריה והראו לנו איך הם לוקחים בקבוק והופכים אותו לקופסה של תותים או דובדבנים. בהחלט יפה. הסיור באמת בחיריה הוא מרתק. אני ממליצה בחום. אני אגב מאוד אוהבת את העטים שעושים מבקבוקי פלסטיק. כדאי לכם לראות את זה, מאוד מעניין. איך את והמשפחה שומרים על הסביבה ביום יום? אנחנו ממחזרים בקבוקים, אנחנו משתדלים לנסוע בתחבורה ציבורית, ואנחנו מקפידים ללכת ברגל ממקום למקום. חשוב מאוד, מצמצם את זיהום האוויר, נהדר. אנחנו השתתפנו בפרויקט של חיסכון בחשמל. של חברת החשמל. כן, השתמשנו בפחות חשמל בשנה שעברה. כל הכבוד. אז חוסכים אצלכם בחשמל וגם במים? כן, אנחנו משתדלים כמה שיותר לחסוך במים. אנחנו מקפידים על סגירת הברז בזמן שאנחנו מצחצחים שיניים. משך המקלחת הוא לא יותר מ5 דקות. יפה מאוד. אז מסתבר שגם המשפחה שלך היא ירוקה.
כן. אז ספרי לנו עכשיו, מדוע את חושבת שדווקא את מתאימה לתפקיד הילדה הירוקה של סבבה? אני רוצה בזמן התוכנית לגרום ליותר אנשים לדאוג לסביבה שלהם ולדעת כמה חשוב לשמור על הסביבה, כדי שבעתיד יהיה לנו סביבה נקייה ובריאה. מצוין, אז חברות וחברים, זוהי נועה שחר כהן, תלמידת כיתה ה' בבית הספר אביב בתל אביב. אני רוצה מאוד להודות לך בשלב הזה, ואנחנו כמובן נשוב ונדבר ממש בקרוב. אוקיי. תודה רבה. תודה רבה לך. ביי ביי, להתראות. ביי ביי. אז אם גם אתם רוצים להשתתף בתחרות הילד הירוק של סבבה, להחליף את אביעד קלמרו ושני פרידמן, הילדים הירוקים שלנו, לעלות מדי שבוע כאן בתוכנית ולספר על חדשות ירוקות ופעילויות שונות שקשורות לסביבה, אתם מוזמנים לכתוב למייל הירוק, ירוק את אקו, 99.fm, ירוק את אקו. ECO 99.FM, ציינו את שמכם, את שם בית הספר. מה אתם עושים בכדי לשמור על הסביבה, ומדוע דווקא אתם מתאימים לתפקיד?